טוב, אנחנו עכשיו פה בקינדרלנד. זה אזור לילדים שלא מפתיע אחרי זה שהם יכולים לעשות סקי בגיל 3, כמו שאנחנו רואים. פה יש מסוע, שהילדים הקטנים בני נראה לי 2 עולים וגולשים. הנה בואו נראה, ילד עושה סללום. נו? הם מייצבים אותם. טוב, זו דוגמה לא טובה הפעם. לא, השני יותר טוב. עמרי כבר עושה להם ציונים. הנה, הנה, הנה. השני יותר טוב, אבא. מה הוא כאילו... הנה, זה ששם, זה הכי טוב. הנה, מעבירים את זאתי גם לפה, כנראה היא ברמה. הנה, תראה את זה. הנה, טוב. הופה, אתה מפספס את הקונוס, בחור. תראה אותו. וואו, כל הכבוד. אמרתי לך שהוא... יותר טוב מעמרי. אמרתי לך שהוא טוב.